עכשיו עז דף נ', אנחנו מתחילים חמש שורות מסוף העמוד הקודם. המשנה אמרה בגזעי צמר ואין מטלטלים אותם. אומר עובד, לא שאלנו שגזעי צמר הם מוקצה אלא שלא טמן בהם. אבל טמן בהם, עצם זה שהוא טמן בהם, הוא מגלה שהוא כבר לא מייחד אותם למכירה, אז הם כבר לא מוקצה, מטלטלים אותם. עשווה יאומר רבונון בר יוימי, אותו אחד מרבונון שהוא באותו היום הגיע לבית המדרש, השומר אותו, היום בא לבית המדרש תחילה, לבית מדרשות תחילה. אז .Um הוא שואל אותו, אמרנו במשנה, טומנים, כן, האי סביעהו הוא מרבנו, מיומן לרובק, טומנים בגזעי צמר והם מטלטלים אותם. כיצד הוא עושה? נותן את הכיסוי והן נופלות, זאת אומרת, אתה רואה מפורש, שאף על פי שהוא טמן בהם פעם אחת, הם עדיין מוקצים. אלא יתמרו חי יתמרו מרו ולא שרנו אלא שאין, אלא שלא ייחדן להטמנה אז הם עדיין מוקצים. אבל ייחדן להטמנה הוא ייחד אותם שמעכשיו כל שבת ושבת הוא יטמון בהם רש"י אומר ייחדן להטמנה לעולם ככה שאומר אז מטלטלים אותם יתמרנם כי יותר רבינו מר יעקב אומר רב אבסי בן שאול מר רבי לא שרנו אלא שלא יחדן להטמנה אבל חדן להטמנה מטלטלים אותה. רבינו אומר לא. רבינו אומר באמת כמו שרובע אמר בגרסה הראשונה, שברגע שהוא טמן בהם פעם אחת הוא כבר מברר שהם לא מוקצים. היי במשנה משמש אף על פי שהוא טומן בהם הם עדיין מוקצים. המשנה מדברת בגזעי צמר של הפתקשנו, בשל הפתקשנו. מה זה? רש"י אומר שהוא עשה מהם מערכה גדולה, כמו רש"י אומר, שעורכין ומושיבין להקצותם לסחורה, שקוראים תש, בן של בגדים, בן של צמר, בן של חגבים ובשר מלוח, ומיוחד הראה שהוא מקצה אותם עדיין למכירה, רק בינתיים הוא השתמש בהם, לכן הם מוקצים. טלי נמיחי גזעי צמר של הפתק, אין מטלטלים אותם, ואם התקינן, בעל הבית להשתמש בהם, מטלטלים אותם. טוב, זה הגמרא כאן אמרה בגזעי צמר. האמת היא שהגמרא למעלה, כשהיא דיברה על מוחים, אביי שם אמר שהמוחים נשארים מוקצה, אף על פי שהוא טמן בהם. אז יש הרבה דעות בראשונים, אבל בפשטות מה שהמחבר פוסק אומר שיש הבדל בין מוחים לבין גזעי צמר. מוחין הם מאוד חשובים ואף פעם שהוא השתמש בהם פעם אחת להטמנה עדיין הם מיועדים למכירה אבל גזעי צמר יותר זולים כנראה יותר פשוטים ממוחין אומרת הגמרא תנא רבה בר בחון קמי דרא חריות של דקל אדם שלקח ענפים של דקל את הגזע הזה לא, לא איפה שזה כבר נהיה רך, את החלקים הקשים של ענפי הדקל שגדרן לעצים, גדרן הכוונה חתך אותם לצורך עצים, זאת אומרת מוקצה, ונמלח עליהן לישיבה, הוא התחרט, הוא החליט שהוא רוצה לעשות מהם ערימה שיושבים עליהם. צריך לקשר, הוא צריך לקשור אותם, איזושהי פעולה שכאילו עושה אותם כחבילה שמיועדת לישיבה. רב שמעון בגמליאל אומר, אין צריך לקשר. הוא תני לה והוא אמר לה, מי זה? רב בר בר חורנין, הלכה כרב שמעון בגמליאל. איתמה, רב אמר, קושר, ושמואל אמר, חושב, מספיק לחשוב לצורך ישיבה. ורב אמר, יושב, סליחה, ורב אסי אמר, יושב אף על פי שלא קישר ואף על פי שלא קישר. אם הוא ישב עליהם לפני שבת, אף על פי שהוא לא חשב שהוא מייעד אותם לישיבה. ולא קשר אותה, זה כבר לא מוקצה. בשלמי רב הוא דאמר כתנא קמא. ושמואל נא מהודה מה כרב שמע בגמליאל אלא רב אסי דאמר כמאן. עונה גמרא הוא דאמר כי הייתה נא דתניא. יוצאים בפקורים. פקורים זה פשטן סרוך ששמים אותו על המכה. ובציפה, ציפה זה צמר מנופץ. מתי יוצאים בזה בשבת? בזמן שצבען בשמן. הוא קרחן במשיכה. אם הוא צבע אותם בשמן וקרח אותם בחוט על המכה, אז הוא מגלה ומראה שהוא לא שם אותם כדי לחבוש את המכה, אלא הוא שם אותם כלבוש מגן כדי שהבגד לא ישפשף לו את המכה. אז כיוון שכך, זה דרך לבישה, זה כמלבוש בעלמא. לא צבען בשמן ולא קרחן במשיכה, אין יוצאים בהם. כיוון שזה לא מלבוש, אז זה מסוי, אסור לצאת בזה בשבת. ואם יצא בהם שעה אחת מבעוד יום לפני שבת, אף על פי שלא צבא ולא ככה ימים שיכה מותר לצאת בהם. הוא בירר וגילה שזה דרך מלבוש. מה אתה רואה כאן? שלמרות שהוא לא חשב עליהם, ולמרות שהוא לא עשה פעולה, עצם זה שהוא השתמש בהם פעם אחת, זה מספיק לברר מה דעתו. אז כך לגבי העצים, עצם זה שהוא ישב עליהם, זה מברר שהוא מקצה אותם עכשיו לישיבה. אומר הבא שיפננה מתנינה, אפשר להוכיח את זה גם במשנה שלנו, הקש על גבי המיטה, הקש הזה הוא מוקצה, הוא בסתם עומד לטיט ללבנים, או להסקה, אבל אם זה מונח על המיטה, לא ינענעו בידו ככה לפזר את זה יפה על המיטה, זה מוקצה, אבל מנענעו בגופו. יכול לשכב עם הגוף, וככה עם הגוף לסדר את זה, מה שנקרא טלטול כלאחר יד. אבל אם היה מחל בהמה, או שהיה עליו קר עושה דין מבעוד יום, מנענעו בידו. מה אתה רואה מכאן? שעצם זה שמונח על זה קר, זה מברר שזה כבר עומד לשכיבה. לא צריך מעשה ולא צריך מחשבה. היינו כמו רב אסי, שמע מינו ומאן תנא דפוליגדא לרב שמעון מגמל מי זה התנא קמא שאמר שצריך פעולת קשירה? רבי חנינא בן עקיבא זה התנא רב רבי חנינא בן עקיבא וכי יוסר אבדים יאמר זהירי אמר רבי חנינא שזה ראינו שזה רבי חנינא בר חמא פעם אחת הלך רבי חנינא בן עקיבא למקום אחד הוא מצא אחריות של דקל שגדרום חתכו אותם לשום איצי ואמר להם לתלמידיו צאו וחישבו כדי שנשב עליהם למחר בשבת קודש ולא ידענה כך מספר רב חנינא, רב חנינא האמורה אי בית המשתה אבי בית האבל אבי אבל היה חשוב להדגיש בסיפור שזה היה בית המשתה או בית האבל למה? מיליקי אמר אי בית המשתה אבי בית האבל אבי דווקא בית האבל לא או בית המשתה נטרידה אבל לא כקשר, אם לא קשר לו. לא. זאת אומרת, סתם אדם פרטי, אם הוא עשה מעשה קשירה, הוא גילה שהוא ברצינות חושב על זה לישיבה. אם הוא לא קשר, אז זה לא רציני. אבל בית האבל ובית בית המשתה שהם מאוד טרודים. שם רבונו לא גזרו שצריכים מעשה. כי אין להם זמן להגיע גם לזה. מספיק מחשבה. אז מזה שבמעשה שרבי חנינא בן עקיבא מודגש שזה היה בית המשתה ובית בית האבל, משמע שאדם פרטי צריך לקשור. אומר <אח> רב יהודה מכניס אדם מלוא קופתו עפר, הוא יכול להכניס קופה של עפר, אז היה להם רצפה מחול אז הוא יכול להכניס קופה של עפר ועושה בה כל צורכו, זה לא מוקצה, עפר הזה מיועד לכל מיני, לכסות צוהר, כל מיני דברים שהוא צריך להשתמש דורש מרזוטרא משמי דמרזוטרא רבה יש כאן מרזוטרא בשם מרזוטרא רבה והוא שאיחד לו קרן זווית זאת אומרת, אם הוא נתן את זה באמצע הבית, אז אני אומר, זה, הוא שם את זה כדי שזה יהיה חלק מהקרקע, מהרצפה. אבל אם הוא שם את זה בפינה, אז אני אומר, זה מיועד לכל מיני דברים שהוא צריך להשתמש. דרש מר זוטריה, okay, אמרו רבונו כמי דרב פופה, כמאן, כרב שמעון בגמליאל, שלא צריכים מעשה בידיים. דאי כרבונו אמרי בהינן מעשה? אמר לו רב רפופה אפילו תמר רבונון בעפר גם רבונון ידעו עד כאן לא קאמר רבונון דבאינן מעשה אלא בעצים שמה מידי דבר אבי דמעשהו אתה רוצה מהם מושב תקשור אותה אבל מידי דלאו מעבדה במעשה לא שאדם צריך חול לשימוש אין פעולה שהוא יכול לעשות פה כדי שזה יראה לך שהוא צריך להשתמש בזה <laughs> נעמק איתנו זה העניין הזה שרב יהודה שאמר שבדבר שלא שייך מעשה, לא צריך מעשה, אולי זה מחלוקת תנאי. כתוב, בכל חפין את הכלים. מותר לש... לשטוף כלים בשבת עם כל דבר. חפין הכוונה לשפשף, לצחצח את הכלים. חוץ מכלי כסף, בחומר שנקרא גר... גר תקון. החומר הזה זה סוג של עפר, מה קוראים לו הלום, והוא... איך הוא, איך הוא מנקה את הכלי כסף? הוא משייף אותו, הכסף הוא רך מאוד והוא ממחק אותו קצת. זה איסור ממחק, זה אסור בשבת. מה אנחנו מדייקים? הנטר וחול מותר. ואותניה בברייתא אחרת נטר וחול אסור. מה הוויכוח לכאורה מה העילה ברקו מפלגן? דמרס עבר בעינן מעשה. אז כיוון שאי אפשר לעשות מעשה בחול, אז החול נשאר מוקצה, אי אפשר לנקות בו כלי כסף. ומה סבב? לא בעינן מעשה, כמו דברי רב יהודה. עונה הגמרא, לא, לכולה עלמק כמו רב יהודה, לא בעינן מעשה, והחול הזה לא מוקצה, זה לא דיון של מוקצה, ולא קשיא. או oh, רב יהודה דאמר דבר שאין מתכוון אסור. כאן, כשהוא ישפשף עם חול, זה לא ברור שזה ימחק את הכלי כסף, זה לא פסיק רשיא, אבל לפעמים זה יכול לקרות. לפי רב יהודה, דבר שהם מתכוון אסור. אבל לא רב שמעון, דבר דבר אשר מתכוון, מותר. אומרת הרבה, במה הוא קימתא לאה דשאר? כי רב שמעון, אי מסייפה. אותה ברייתא שאמרה שחפין אותם בכל דבר, חוץ מכלי כסף, בגרד קרון, אבל בנטר וחול מותר. כתוב בהמשך, אבל לא יחוף בהם שיערו, למה לא? ואי רב שמעון, מישריקושווי. רב שמעון מתיר לשטוף, לחוף את השיער בשבת בחול. למה דתנן? מה ראיה דתנן? נזיר, נזיר גם כן אסור לו לתלוש שיערות כמו שלכל יהודי אסור לתלוש שיער בשבת לנזיר אסור אף פעם לתלוש שיער חופף ומפספס חופף בנטר וחול מפספס ראשי אומר מנפץ את השיער אף על פי שאולי זה יתלוש שיערות זה אין מיסקה אבל לא סורק כי במסרק זה ודאי תולש שיער אתה רואה בקורה שרב שמען סובר שמותר להשתמש בחול לנזיר ופה בברייתא שאתה מאמין אותה כרב שמעון היא אוסרת ל... לשפשף את השיער בחול אז אתה לא יכול להאמין אותה כרב שמעון אין אוהו ואוהו רב יהודה שהוא סובר שדובר שם עסקה ואין אסור עוטרי תענויה ליבדי רב יהודה מה הוויכוח? היי תענה ליבדי רב יהודה סבר גריר לפעמים החול משפשף וממחק את הכלי כסף. ואי תענא עליבא דרבני סבר, אף פעם זה לא קורה, לא גריר, אין כאן אפילו חשש שלא שאלוהים יזכרו. אומרת הגמרא, במה הוא קימתא כי רב יהודה היא מסייפה. מה שאמרנו שאסור לחפוף את השיער, אבל פניו ידיו ורגליו מותר. איך מותר? הוא מעבר שיער. יש לו זקן בפנים. אם באה איתה בבקטן, אם באה איתה בבשרית, שאין להם זקן. עומר רב יהודה עפר לבנתה שרי עפר של לבנה קטושה מותר לחוף בזה את הפנים אפילו מי שיש לו זקה. עומר רב יוסף כוספה דה יסמין שרי כוספה דה יסמין רשימו פסולת שומשומים בצד והאגה כתוב שכובשים אותו בורת של יסמין ומייבשים אותם ושוחקים אותם וחרצים בהם ידיים מזוהמות ככה הוא מביא בשם האור עומר רבי עפר פלפלי שחיקת פלפלים, שערי. עומר בר אבששז ברדה שערי, מהי ברדה? עומר אבן יוסף, שזה מורכב, טילטה אהלה, שליש מזה זה אוהל, זה שם של עשב, וטילטה אסה, היינו הדס שחוק, וטילטה סיגלי, מה שאומר שקוראים אותו ויול, ויש בו שלושה עלים. עומר אבנחמיה בר יוסף, כל איכת דלכי רובי אהלה שפיר דמי, לא חייבים שיהיה רק שליש. לא כמו רבי יוסף שהקפיד שיהיה לא יתום משליש אוהל. בואו מנהל מרב שישס. מהו הוא נפצוע זיתים בשבת? אז לפי איך שרש"י לומד הכוונה, אדם שרוצה לקחת זיתים, זיתים, הם מאוד מרים לו. אז הוא מכה בהם ויוצא מהם המוהל וככה הם קצת מתמתקים. אמר לו וחובר, וכי בחול מי התירו? ביום חול גם עשו. למה? כסבה משום הפסד אוכלי. ככה רש"י מפרש, וטוסות מאוד מתפלאים על זה. מה פירוש? זה לא נקרא הפסד אוכל, זה לתקן את האוכל. אז לכן טוסות מפרשים. מה הוא לפצוע? רוצה לפצוע את הזית כדי לרחוץ בזה את ידיו, את פניו ידיו ורגליו. וזה אמר, אמר רב שישה, שזה ביזוי אוכלי. הפסד אוכלי. לימי פליגי דשמואל, דאמר שמואל עושה אדם כל צורכו בפת. אמרת אמר יש הבדל, אמרי פת לא מאיסה. אדם תוך כדי הסעודה הוא יכול לנגב את הידיים בפת, זה לא יימאס, הוא ימשיך לאכול את הלחם. אבל הנה מאיסה. מספרת הגמרא מיימר ומרזוטרו רבא שאוו יתוה. הייתו לקמא יוברדה. מה שאמרנו מקודם שזה שליש אוהל, שליש הדס ושליש סיגלי. הממר ורבשי משהו, היו, רחצו בזה את היד, ניקו בזה את היד. מזוטרלה לא משה. <laughs> אה, לא יודע אם זה רק היד, אולי זה גם את הפנים. אמרו לי, לא סבר למר לעוד לא לעודו, אמר רב שישע, סברדשי, לשטוף פנים. למה אתה לא שוטף פנים? אמר לו רב מרדכי, לא, לא, מה שמרזוטרלה לא רצה זה לא בגלל הלכות שבת. באו מני דמם, דאפילו בחול נמלו. גם ביום חול הוא לא היה שוטף את הפנים עם חומר. למה? סבר לו, אפילו בחול נמלו סביר אלי, סבר לה כי נתניה. מגרר אדם גלדי צואה וגלדי מכה שעל מסרו בשביל צערו, אבל אם זה בשביל ליפות, אסור. למה אסור אומר אשם שהוא לא ילבש גבר שמלת אישה? ואילו שהתירו כמען סברוה, כמען, סברוהו כאונתניה. רוחץ אדם פניו ידיו הגלל בכל יום, בשביל קונו. מה פוש בשביל קונו? לכבוד הבורא. למה? משום שנאמר כל פעל השם למענהו, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא הוא ברא לכבודו. אז צריכים לשמור על הצלם שהקדוש ברוך הוא עשה, שיהיה נקי ויפה. ועוד אומר רש"י, שהרואה בריאות נאות אומר ברוך שככה לא בעולמו, אז מותר להתייפות. רבי אלעוזר בן עזריה אומר קופה מתה על צידה ונוטל שמא היא והחכמים וחכמים אומרים נוטל ומחזיר. אז הגמר מתחילה לברר. אומר הבאבו מרבחי בראשי, הכל מודים שאם נתקל כלעג הוא שאסור להחזיר. כי זה מוקצה. טוב, סנאם. וחכמים אומרים תלו מחזירי חדם, אי דלא נתקלקל לעגומה. אז שפירקו אמרי רבונו. למה רבי אלעזר בן עזאי המחמיר להטות את הקופה על צידה? לא. לעולם מדובר דלא להתקלקל לעגומה. <laughs> סליחה, דילגתי שורה. אלא לא אף על פי דין התקלקל לעגומה. <laughs> רבונו אומרים נוטל ומחזיר. אומרת המרה לא. לעולם כל מה שמותר להחזיר דלא נתקלקל לעגומה. ואוכל בחוששים כל מפלגים. רבי אלעזר בן עזריה, אמר סבא חוששים, שמא נתקלקל לעגומה. מה פירוש? אם תתיר לו לקחת לכתחילה כשהקופה זקופה, לפעמים יקרה שתתקלקל עגומה והוא יחזיר גם כן. לכן אמרו לו, תמיד תתת את הקופה על צידה. אבל רבו לו, נאמר סבא אין חוששים. עומר אבונה, אי סליקוסטה, זה כזה עשב. שהוא מאוד יפה למראה והוא גם נותן ריח טוב. היו לוקחים אותו, תוקעים אותו באיזה עציץ. כמובן, לא בשביל לנטוע, לא לזרוע אותו שם, אלא כדי שהוא יחזיק אותו. זה לא נקרא זורע. אם לפני שבת הוא דצה, נעץ אותה פעם אחת, וגם שלפה והדר דצה, אז בעצם הוא החליק לה חור כזה שיכולה להיות נעוצה בפנים. שר יהיה בשבת להחזיר את זה לשם אבל אי להב אסיר אם הוא לא נעץ את זה פעמיים לפני שבת אז החור עוד לא מספיק מתוקן אז על ידי שהוא עכשיו ינעץ את זה בפנים הוא מזיז עפר, אסור לו להזיז עפר בשבת עומר <coughs> שמואל היי סכין דבייני עורבה סכין שנועצים אותו בין הלבנים, בין שורות הלבנים בבניין דצה, אם הוא נעץ אותה לפני שבת, שלפה והדר דצה, שר היא להחזיר אותה, והיא לאו אסיר, כי הוא מזיז עפר. מר זוטרא וייתי מרבה שימיו, בגורדיתא דקני שפיר דם, יש צמח כזה, שגדלים על, עליו קנים בצפיפות, והוא רוצה לנעוץ שם את הסכין, שזה יוחזק שם ולא ייפול. שפיר דמי, ואין חשש שהוא יחליק את הקנים בשבת. למה אין חשש? כיוון שהם בין חלקים אומר לרב מרדכי אלה הוא אומר לו, תראה, היה קושייה, מוסיב רב טינת יובטה. מה הוא הקשה? כתוב במשנה במסכת כלאי. אז היו כאלה שהיו רגילים לטמון את הירקות שלהם בתוך הקרקע. הטומן לפת וצנונות תחת הגפן. אם היה מקצת עליו מגולים, אינו חושש. לא משום כליים זה לא נקרא שהוא שתל אותם, ולא משום שביעית, ולא משום מעשר להגיד שהוא חייב לאסר אותם עוד פעם, ונתעלין בשבת, ולא אכפת לנו שהעפר זז מאליו. אומרת הגמרא הטיובטא, ומה הם סוברים? מה, הם לא ידעו את המשנה הזאת בכליים? הם גם ידעו אותה. תוסות לעיל אומר, שהם סברו לדחוק ולהמיט את המשנה שם בכליים גם כן כשהוא דץ. ושלף ושוב פעם דץ לפני שבת אבל הגמרא מסיימת בציופתא כי לא נראה לה להעמיד בכזה הוקים את התחוקה את המשנה שם עד כאן דף נו